בעזרת השם יתברך היום אני רוצה שהפרשה הזאת ודאי תיוחד לעילוי נשמתו של מורנו ורבנו מאור ישראל מרן שר התורה רבנו ישראל רבי חיים קניאבסקי רבי שמריהו יוסף חיים קניאבסקי זכר צדיק וקדוש לברכה זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אני רוצה שהיום זה גם יהיה ככה סיור כמו הספד כמו ככה מי אנחנו שנספיד אבל בשבילנו שאנחנו נלמד קצת ולהבין מה איבדנו מה הפסדנו איזה הגנה על הדור, אנשי אמונה עבדו. וידבר אדוני למשה לאמור. אנחנו לא בידבר, אנחנו בפרשת שמיני. וזה בדיוק השבת הזאת, תראו מה שזה ממש מדויק. והיא ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבנה ולזקני ישראל ואומר לאהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת. ואי לעולת תמים מבקר בפני אדוני ובני ישראל תדבר לאמור כי חוסר יזים לחטאת ועגל וחמס בן השנה תמים לעולה שוב ואי לסלמים וכו'. בהמשך אנחנו מוצאים את הפסוקים הבאים ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו ויתנו בהן אש וישימו עליה קטורת ויקריבו לפני אדוני זרה אשר לא ציווה אותם ותצא אש מלפני אדוני ותאכל אותם וימותו לפני אדוני. ואמר משה לאהרון, הוא אשר דיבר אדוני בקרובה יקדש ועל פניו כל העם יכבד וידום אהרון. ויקרא משה אל מישאל ואל צפן בני עוזיאל דוד אהרון ויאמר עליהם, קרבו שאו את אחיכם מאת פני הקודש אל מחוץ למחנה ויקרבו ויסעו ברכו יתון אותם אל מחוץ למחנה כאשר דיבר משה. ויאמר משה לאהרון ולאלעזר ולתמר בניו ראשיכם אל תפרעו ולבכם לא תפרומו ולא תמותו וכל העדה ועל כל העדה יקצוף ואחרים כל בית ישראל יבכו את השרפה אשר שרף אדוני. ומפתח אוהל מועד לא תצאו פן תמותו ושם אין משחת אדוני עליכם ויעשו כדבר משה וכל בית ישראל יבכו את השרפה. הפרשה הזאת לא זאת על הנושא הזה פרשת החרמות אנחנו קוראים ביום הכיפורים. למה? אומר הזוהר הקדוש קוראים פרשת החרמות בגלל ששני בני אהרון, נדב ואביהו שמתו בהקריבה מאש זרה. מה זה אש זרה? מה זה אש זרה? הם היו כל כך מתלהבים לעשות את רצון השם שהם לא יכלו לשלוט בעצמם. והם הקריבו אש זרה, מה זה אש זרה? הם הלכו והביאו אש מן האדיות. הם אמרו אף על פי שיש אש למעלה יורדת, אבל מצווה להביא אש מן האדיות. אבל זה אשר לא ציווה אותם. ולכן ותצא אש מלפני השם, הם חטאו באש, ויכול, באה אש מן השמיים, נכנסה להם בחותמיהם, כמין שני חוטים של אש, ושרפה אותם מבפנים, מה שנקרא שרפת נשמה בגוף קיים. נשארו שלמים, אבל שרופים. ומשה רבנו אומר, כסבור אני בי ובך, בקרוביי הקדש. מי זה הקרוביי? זה הגדולים. הייתי בטוח שזו אני או אתה. עכשיו שאני רואה שזה הבנים שלך, סימן ששניהם יהיו יותר גדולים משנינו. נדב ואביהו יותר גדולים כביכול עם משה ואהרון ומעלה. כל כך גדולים ועצומים היו, צדיקים גדולים ונוראים, שכל כך התלהבו ממעשה המצווה, כל כך רצו לעשות את רצון השם, אבל זה לא היה בזמן. ורבותיי, תסור הקדוש אומר שלמה קוראים את הפרשה הזאת ביום כיפור, אחרי מות שני בני אהרון וקרובתם לפני אדוני וימותו. אומר הזוהר הקדוש שהיו צדיקים כל כך גדולים, וביום כיפור, הרי אתם יודעים, מיתת צדיקים מכפרת. הגמרא אומרת, לומדים את זה ממרים. מתמות שם מרים, ולא היה מים לעידה לשתות, וכתוב שם סמוך לזה, שפרשת פרה אדומה נשמחה לזה. למה נשמחה פרשת פרה אדומה? למיתת מרים, לומר לך מה פרה אדומה מכפרת, אף מיתתם של צדיקים מכפרת. רבותיי, פרה אדומה מכפרת, מיתתם של צדיקים מכפרת. והזוהר הקדוש, שמי שבוכה, הוריד דמעות על אנשים צדיקים שמתו, זה מכפר על העוונות שלו וזה גורם לו להצלחה גדולה בדין ביום הכיפורים. לכן קוראים פרשת החרמות ויש עניין גדול לבכות שם. כשאתה אומר החרמות, לבכות על גדולתם ומעלתם של בני אהרון שמתו, שהדור איבד אותם. אם נחשוב לעצמנו רבותיי, באמת, כמה העולם עכשיו חסר? אתם יודעים, תראו לעצמכם שיש איזה מדינה ויש לה הגנה של איזה, אני יודע מה, איזה משהו גדול וענק שמגן ואיזה מכונת יריה מיוחדת או לא יודע מה, והיא איננה.
ואתה חושב לעצמך כמה אנשים יוכלו למלא את החוסר הזה. אני שואל את עצמי, רבותיי, כמה אנשים צריכים למלות את החוסר הזה של צדיק כזה גדול כדי להגן על הדור? כמה אנשים? כמה לומדי תורה, כמה מתפלל תפילות, כמה אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים. צדיק יסוד עולם, אחד שעומד ומחזיק עולם שלם. להבין שאנחנו חייבים עכשיו באמת במצב הזה, בחלל הנורא הזה שנפער, למלא את החסר. כי צריכים הגנה. היה מישהו שהיה מתפלל על הדור, והמופתים שהיו רצים בבית שלו, זה פשוט היה לא נתפס. רגע, רגע. אדם שהעיניים שלו ראו ממש למרחק. ידוע לכולכם שהוא היה חתנו של המרן הרב אלישיב עליו השלום, שהיה גדול העולם, אחד מהפוסקים הגדולים של הדור. היה ענק שבענקים, מתמיד עצום. אין דברים כאלה. הבת של הרב אלישיב הייתה נשואה לרב קניאבסקי, עליו השלום. והרב אלישיב, מישהו אומר, שהוא שמע אותו אומר, חיים כשלי יודע מה נעשה בשמיים. חיים כשלי יודע מה נעשה בשמיים. הוא היה עמוד האש בראש המחנה. אתם יודעים כמה יהודים מצאו אצלו בבית את המשענת לשים את הראש שלהם? כל שאלה, כל בעיה, כל לא משנה במה, ברוחניות, בגשמיות, במה לא. דתיים, חילונים, כיפה קטנה, כיפה גדולה, כיפה ענקית, כיפה של ננח, כיפה של מה שאתה רוצה, פאות ארוכות, פאות צרות, בלי זקן, עם זקן, עם עגילים, בלי עגילים, עם קעקוע, בלי קעקוע, חולצה קצרה, חולצה ארוכה. פעם באתי אליו עם מישהו, היה איתנו, אז הוא היה בחולצה קצרה, אז הוא אומר לו, תגיד לי, אתה רוצה, אני אתן לך כסף לקנות שרבולים? למה אתה הולך בלי שרבולים? הוא לא מבין מה הוא עושה, כאילו. הוא לא היה בעולם הזה בכלל. אנשים, הוא לא ראה כלום. הוא לא ידע את הרחובות של בני ברק, הוא גם הוא לא יודע מה זה, תגיד לו, הוא לא יודע רחוב, הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע. מישהו סיפר לי, הוא אומר, הוא בא אליו, אומר לו, הרב, הבאתי לרב ספר. או, ספר יפה, כמה זה עולה? הוא אומר, אני מביא לרב. הוא אומר, אני לא רוצה, אני רוצה בכסף, כמה זה עולה? לא, הרב, הבנת, אני רוצה לשלם. כמה זה? הוא אומר לו, 22. מה הוא עשה? הרב הוציא לו 20 שקל שטר, והביא לו עוד 12 שקלים. אומר לו, 22. אומר לו, הרב, זה לא 22, זה יותר. אומר לו, אני לא מבין בזה, אז תביא לי כמה שצריך. הוא אומר לו, 20 ועוד 12. הוא לא פה. הוא לא פה. הבן אדם לא פה. הרב שח, עליו השלום, הגיע אליהם הביתה, כשהרב חיים קניבסקי היה עליו השלום, היה ילד, צעיר עוד, לימים. המתמיד עצום ילדותו. אז הסטייפלר היה יושבת ולומד אותו בסוכה. לומדים ביחד, חברות, אה? פתאום הגיע הרב שח, הוא אומר לסטייפלר, רבי, אני רוצה לסדר שידוך לרב חיים. את אפשר לדבר בחוץ? אומר לו, למה בחוץ? דבר בפנים. אומר לו, אני לא רוצה שהוא ישמע. הוא אומר, אל תדאג, הוא לא שומע כלום. הוא לומד, הוא לא שומע כלום. אבא שלו מעיד עליו. הוא מדבר איתו, הוא לא שומע כלום. הוא לא שומע, הוא לא, כלום, הוא לא, זה משהו שלא נתפס. ראיתי סרטון של הרב זילברשטיין, השם ישמור אותה, אתם יודעים, הרב זילברשטיין שיבדל לחיים הוא גיסו של רב חיים, שתיהם היו נשואים לשתי אחיות שהן בנות של הרב אלישיב. אז הרב זילברשטיין אמר לו, הרב, יש איזה ארגון שדואגים לילדים ורוצים לדעת מה הרב מברך מי שיתרום בשבילם. אז הוא אומר, שיזכו ללמוד תורה. אז הרב, זה אם יש להתפרץ בצחוק, שיזכו ללמוד תורה. אצל הרב לימוד תורה זה הכי גדול בעולם. אין יותר מזה. אתם שומעים מה הרב אומר? שיזכו ללמוד תורה. אנשים מחפשים שיגיד להם. הוא לא אומר משהו אחר. שמעתי מישהו שואל אותו שאלה, אומר לו הרב, תגיד לי. יש איזה חזל אומרים שרוצה לעשות אישה, נבדוק באחיה. נבדוק באחיה. צריך לבדוק מי זה האחים שלה, שנאמר, ויקח אהרון את אלישבע בת עמינדב, ושם אחות איזה נחשון. אז בודקים באחים. אז אומר הרב, מה זה יבדוק באחיה? מה צריך לבדוק? אז אומר לו, שהם נורמליים. שואל אותו, מה זה נורמליים? מה זה נורמליים?
דבר נורמלי זה שהם יודעים ללמוד. אם הם לא יודעים ללמוד, הם לא נורמליים, הוא אומר לו. אז הוא אומר לו, טוב, הרב, ואם אח אחד נורמלי ואח אחד לא נורמלי. אחד לומד, יודע ללמוד, אחד לא. אז הוא אומר, זו אישה חצי נורמלית. תשובות. הוא לא ראה בעולם הזה כלום, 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 כלום. לא עניין אותו שום דבר. אנשים באים ושואלים אותו שאלות, רבותיי, זה היה מבהיל. כמו שבאתי בן אדם מספר, הוא אומר, הוא היה בעל תשובה חדש. הוא היה בעל תשובה חדש, והוא... מישהו ככה, אתם יודעים, ממש טרי, חודש, חודשיים. אז, ואבא שלו בדיוק נפטר חודש לפני כן. ומישהו אמר לו, בוא נלך לרב חיים, שתן לך ברכה. לא הבנתי יותר מדי מה זה רב חיים, מה זה ברכה, והלכתי. אז הרב אומר לו, איך קוראים לך? אז הוא אומר לו, שי. אומר לו, שי? איך לאמא? רחל. אומר לו, ישי בן רחל. אומר לו, לא ישי, שי. הוא אומר לו, ישי בן רחל. אומר לו, לא שי, ישי. לא ישי, ישי. אומר לו, ישי בן רחל. אז הוא, אתם יודעים, בעל תשובה חדש, לא מבין מה זה רב. מה, אתה לא מבין מה אני אומר? חושב זה חבר שלו. שי! אז הוא התעצמן, הוציא תעודת זהות. איך שהוציא תעודת זהות, הרב יפלו אותה מהיד. אומר לו, ישי בן רחל, אין כזה שם שי. ישי. ואני מברך אותך שתצליח. ברכה והצלחה. הוא יצא, אומר לו, בואי נו, החליף לי את השם, אני לא יודע מה לעשות. אמא, אני חושב שמגם חזרתי בתשובה. גם החליפו לי שם התאמות. מה אני עושה? אומר לו, אתה יודע מה? בואי נתקשר לאמא שלך, אני רואה שאנחנו באים אליה, אני בא איתך ואנחנו נדבר איתה. הוא נתקשר לאמא שלו, תקשיבו טוב. טורף. קשר לאמא שלו. אומר לו, אמא! אני בא אלייך. מה, אתה באזור? כן, אני קופץ, זה. הייתי פה, הייתי אצל רב חיים. הוא אומר, מי אצל רב גדול? מי זה הרב? אז אומר רב חיים, תעשה לי טובה, תשאל אותו שאלה דחוף. מה השאלה? אמרתי לו, תראה, אני פגשתי איזה אחד, רבנית, אשתו של רב לנדמן, ואני אמרתי לה שאני מרגישה שהבן שלי לא מצליח בחיים, כי אני מסופקת איך קראתי, איך רציתי לקרוא לו בברית, קראתי לו שי או ישי. אומר לה, אמא, אמא, את רצינית, אמא, אמא, אמר, קוראים לי ישי. אמרתי, תודה רבה, הורדת לי אבן מהלב, ישי שלי. אתם שומעים מה שהולך כאן, אין דברים כאלה, זה מטורף. רבותיי, זה דברים קטנים, סיפור שסיפרו לי היום בבוקר, זה סיפור בטח הרבה שמכם שמעו אותו. היה בחור אחד, היה הולך בירושלים, בחור ישיבה בן 16, צפלון, הולך ברחוב, פתאום הוא רואה איזה ערבי אחד, ימח האסמו, ימח ימם של שונאי ישראל. היי, רק הרב נפטר כבר היום איזה פיגוע, ימח שמם, תראה מה הולך כאן, בדוי הולך, דורס, דוקר, הורג. מה יהיה? מה יהיה איתנו? מה יהיה? ואתה אומר, טיפשים האלה עוד, מה עולה ההוא המשוגע הזה, מה עולה? אומר, אמרו לי, אני שמעתי, מישהו סיפר לי, אני לא שומע, לא יודע, אני נזמן לשטיות האלה. אומר לי, אתה יודע מה אמר, לא יודע איזה שר בממשלה? אומר, זה הכל בגלל שהזנחנו את הבדואים. תבין, הוא נותן חותמת, הוא בסדר. בוא נדאג להם עכשיו. תבין, כל אחד שעושה פיגוע, בוא נדאג לו. חבר'ה, אתם רוצים בית? תעשו פיגוע. מישהו פה רוצה בית? תעשה פיגוע. מה נהיה פה? האדם עושה משהו רע, צריך לחתוך לו את הידיים ואת הרגליים. מה נהיה פה? מה זה השטויות האלה? מגיע לו פרס? איי, אבותיי, הבחור הזה הולך לירושלים, צפלון בן 16, הוא רואה ערבי אחד הולך ברחוב, ובחורה צעירה מלפניו. והוא קולט שהוא הולך אחריה. פתאום הוא צועק לה בערבית. הוא צועק לה, מוביל אותה, היא נכנסת לאיזה פינה והוא אחריה. לא יודעתי מה לעשות, אני כזה קטן, הוא אחד ערבי, מה אני אעשה איתו? אבל מצד שני אמרתי, בוא נעזבת ישראל, אני צריך למסור נפש עליה. אמר, מסרתי נפש, אמרתי, למה נהייתי מה הייתי? אמרתי לו, היי! מה אתה עושה לה? מה אתה רוצה ממנה? מה אתה מתערב? דחיפות? הוא הוציא סכין, עשה לו פנס בפנים, וברח. עשה לו חתיכת חטח, נזל ממנה הודעה, והבחורה הזאת נבהלה וצרחה, והלכה הזמינה משטרה, והיו אמבולנס, פינו אותו, טיפלו בו, בקיצור, רבותיי, הבחור הזה למד בישיבות שנים, הגיע לגיל של שידוכים. יצא עם יותר מ-200 בחורות. כל אחת שמגיעה לפגישה שורת הפנס, לא תודה. לא תודה, לא תודה, לא תודה, לא תודה. יום אחד הוא בא לרב שלו ובוכה. אומר, הרב, תגיד לי, מה אני עושה? מה זה? עשיתי מצווה, באמת בלב שונה, מסרתי נפש, אבל צלתי בת ישראל, ולא מגיעה לי בת ישראל, אני רוצה להתחתן. כולם דוחים בגלל זה. אמר לו, הרב,
חס ושלום, אל תצטער על המצווה שעשית. אמר לו, חלילה, אני לא מצטער, אבל... אמר לו, תשמע, אני לא מבין יותר מדי. יש בבני ברק רב קניאבסקי, סע אליו מירושלים לבני ברק, דבר איתו. בא לרב חיים, אמר לו, כן, הוא מספר לו את כל הסיפור. אמר לו, תקשיב טוב. זה קורה לך בגלל שאתה לא שמח מספיק במצווה שעשית ואתה מתבייש בה. פעם הבאה, שידוך שבא אליך, תקשיב טוב. אתה מהתחלה איך שהיא באה ללכת, אתה אומר לה, רגע, אני רק רוצה לספר לך למה זה קרה לי. תספר לה, והשם יעזור. שידוך הבא. בא, מישהי בא לקום. אומר לה, שנייה, לפני שאתה הולכת, אבל תספר לך מה זה הפנסיה הזה, אולי יש לך שאלה. סיפר לה, התחילה לבכות. 10 שנים אני מחפשת אותך. מי זה? אותה אחת שהוא הציל אותה. התחתנו. אתם שמעתם דברים כאלה? אתם שומעים מה אני מדבר איתכם? זה מטורף! הרב אומר לו, תעשה ככה, והוא מקבל בול את מה שצריך. בזמן הנכון, לא אחד אחרי או אחד לפני. זה דברים ש... הנה, מה הולך כאן? מה הולך כאן? זה, רבותיי, בן אדם יושב ולומד תורה, הסדר יום שלו, מי שקרא אותו מתעלף. בחור צעיר נותן לו לעשות את זה שבוע, הוא הולך להשפוז. אתם יודעים מה זה, רבותיי, ללמוד כל יום 8 דפים בבלי, 8 דפים ירושלמי? אל תלמדו 8 דפים, תעשו דף ביום, 2 דפים ביום, תראו מה קורה לכם. 8 דפים בבלי, 8 דפים ירושלמי, 10 דפים זוהר הקדוש, 10 פרקי תהילים בכל יום, ובמסכת ימי תשובה כל יום כל הספר תהילים. שולחן ערוך, 10 סימנים. עם נושא כלים, עם טור בבית יוסף, עם משנה ברורה, כתבי רמק, כתבי הארי, כתבי ספרה, ספרי. אתה משתגע. ואדם עוד מקבל קהל ויש לו זמן לשבת עם אנשים. איפה כל זה, רבותיי? איפה כל זה? זה אנשים, רבותיי, שלא דרכו בעולם הזה בכלל. הם לא היו פה. הוא לא פה. הוא לא נמצא בעולם הזה בכלל. וזה כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת שברגע שכזה דבר נעלם מאיתנו, הוא שם לומד תורה, סייעתא דשמיא שלו, זה משהו שלא נתפס. אדם השם לומד תורה, סיפור שסיפרו אתמול בלוויה, וסיפור ידוע. הוא כתב ספר קרני חגבים, הוא דן שם על כל עניינים של חגבים טהורים, והיה לו בעיה קצת עם איזה חגב להבין איך הוא נראה וכו'. ואתה, הבן אדם יושב לומד, והוא לא מבין. הוא מסתכל על החלון והוא רואה קפץ חגב, יושב שם, מחכה לו. השמיים שולחים לו חגב, שיראה איך הוא נראה. הוא לוקח אותו, מסתכל, ורואה את כל ההלכות שלו על חגב. אומר לו, תודה, תראות. החגב עולה. מה שסיפרו, הרב זילברשטיין, מה שסיפרו את הסיפור הזה לחמי, הרב אלישיב, והוא השתומם. ואמר, זה דברים שקורים רק לראשונים. שהיה אתמול, מי שהיה בשלשום בהלוויה, ושמע קצת הספדים, יכל לתפוס באפס מה, באפס, כן? באפס מה, מה היה כאן? מה היה כאן? הוא אומר, זה דבר שקרה רק לראשונים, או מסיפורים, מהתוספות שהביאו, שהיה לרי, רי מבעלי התוספות, ששם קרה דבר כזה על סוג של אוף, שהוא יכל, רצה לדעת איך הוא נראה, ושלחו לו אותו מן השמיים, וראו שזה הוא. בן אדם שעמל בתורה, אשרי מי שעמלו בתורה. כל העולם כולו כדאי הוא לא, אומר רבי מאיר בעל הנס בפרק 60 מפרקי אבות. כל העוסק בתורה לשמה זוכה לדברים הרבה, נעשה כמעיין המתגבר, כמעיין שאינו נער שאינו פוסק, ועובר ערך אפיים, וואי כמה דברים, ונהנים ממנו עצה ותושייה וחיקורדין, איזה יופי, ומגלים לו רזי תורה, אתה רואה את זה, מגלים לו, אתה לא יודע, כך תראה. איפה יש דברים כאלה? כמה צריך לקנא, אתם יודעים, אני אגיד לכם את האמת בהלוויה, קניתי. איזה כיף לו, איזה רסי, כמו סיים את המסלול, זה לא בהצלחה, זה בשיא ההצלחה. בוא נה, אדם סיים מסלול של עולם הזה, קלט, חלק. אנחנו קנים באו שזכה בלוטו, קנים. רבותיי, אני אומר לכם, הרב קניאבסקי, עליו השלום, אם היה רוצה כסף, היה אומר, רבותיי, הוא קורא לעשיר אחד, הוא אומר, אני רוצה 100 מיליון דולר, הוא מקבל בתור גם 100 מיליון דולר. אפילו אין ציוץ, שתבינו. כסף. בכלל לא מבין מה אתה רוצה ממנו. אני ראיתי סרטון מראים, מישהו בא אליו, אומר לו, הרב, הוא היה מאוד מאוד מקפיד שאנשים יגדלו זקן. לא לגעת בזקן. אין דבר כזה, לא להתגלח ולא לסדר את הזקן. אז אחד בא אליו, אומר לו, הרב, אומר לו, כן,
אמר לו, אשתי מפריע לה הזקן שלי, רוצה שאני אסדר את הזקן. אז אמר לו, תגיד לה שהיא תסדר את הזקן. אחר כך, הבן שלו, פלא, ממש בן אדם אחרי בן אדם. הרב, סבא, הבן שלו, הנכד עומד שם, סבא אומר לו, כן, אומר לו, היה פה איזה יהודי אחד מחוץ לארץ, שהיה בן אדם עסקן גדול, יעני, בן אדם שהוא היה עשיר גדול, והוא נפל מהנכסים, והוא בא לשאול את סבא, מה לעשות? איך הוא יצליח? אז אמרת לו לגדל זקן, והוא גדל זקן בבית הוא מצליח, אבל עכשיו יש לו בעיה, מה הבעיה? אין לו שלום בית. למה אין לו שלום בית? אשתו רוצה שיוריד את הזקן. ותגיד לה שתוריד את הזקן. אז הוא אומר, סבא, אבל הוא שואל שאלה אחרת. מה השאלה? הוא אמר שבמקום הזקן, אם סבא יתיר לו לסדר את הזקן או להוריד אותו, אז הוא מוכן לתרום 100,000 דולר לרב בשביל להוציא את הספר שלו לשמיטה לזיכוי הרבים. הוא תגיד לו שישאיר את הזיכוי הרבים לי ואת הזקן בשבילו. 100,000 דולר, תפנה את הסבתא שלי. מה אתה רוצה עכשיו לעשות, לעשות פה איזה מערוף, קח כסף? אין, לא מדבר בכלל, 100,000 מיליון. אני לא יודע, הוא יודע מה זה 100,000 דולר בכלל, הוא לא יודע מה זה 20 שקל. 20 שקל, אמרתי לכם, הוא לא יודע איך זה נראה. זה לא מדבר אליו בכלל. אז אני אומר, רבותיי, וואי, איזה פער נפער בעולם. אתם יודעים, רבי נתן משיץ כותב דבר מביל. יונתן אייבשיץ עליו שם כותב דבר מביל, הוא כותב שכשצדיק גדול נפטר, כל הנכסים הרוחניים שהוא קנה פה בעולם הזה נהיו הפקר, כל אחד יכול לזכות בהם. אחד יכול לזכות בהדמדה שלו, אחד בתארת המחשבה, אחד בשמירת עיניים, אחד בבירת שמיים, אחד בכוח התפילה. כל אחד עכשיו יכול לזכות, לזכות, לקחת. צריך לקחת, רבותיי, לקחת את עצמנו איזה קבלות כאלה. בואו נתסתכל, הבן אדם הזה היה מאושר עלי אדמות. המאושר עלי אדמות, לא הביא אותו כלום, לא הדיג אותו כלום, כל כולו היה דבוק במי שאמר והיה עולם. כל כולו דבוק במי שאמר והיה עולם. אותו בית, רבותיי, בן אדם הזה אכל כל יום אותו אוכל. כל יום אותו אוכל. כל שבת אותו אוכל. מי שלא יודע מה זה אשכנזים, אז אני אסביר. חמי עליו השלום היה מגדולי הדור, רב בנימין יהושע זילבר עליו השלום, שהיה תלמידו של החזון איש. הרב סטייפל, הרב חיים קניבסקי הוא נכד של החזון איש. אז הוא היה תלמידו של החזון איש, חמי, עליו השלום. היה צמוד אליו שנים. וכשהוא באים לבקש ברכה מהחזון איש, אז הוא אומר, אל תבואו אליי, תלכו לבנימין הצדיק, שזה רבי בנימין יהושע זילבר עליו השלום. בעל שו"ת אז נדברו. היה תלמיד חכם גדול, פוסק הלכות. הרב עובדיה מזכיר אותו המון בספרים שלו, והם התכתבו הרבה ביחד. הרב עובדיה כותב ספר, הייתי רואה, הספר מגיע של הרב עובדיה, של ביה עומר, כל חלק שהיה יוצא, היה כותב לידיד נפשי, הרב הגאון הצדיק, רבי בנימין יהושע זילבר. ככה היה שולח לו. פעם אחת, תראו כמה היה מעריך הרב זילבר עליו השלום, את הרב עובדיה, כמה מעריך את הספרים שלו. אני הייתי גר מאחוריו, הרב זילבר היה גר ברחוב הבאי ורבה, אני הייתי גר בסמטת רעבד. זה לעלות מדרגות, ללכת 5 מטר ו... יום אחד, 7 בבוקר. הרב דופק לי בבית, בחיים לא קרה. בוקר טוב הרב, כן. רב רפואל, תעשה איתי חסד. מה קרה? יש לך כבר יביע עומר חלק ח' עוד לא הגיע לי ואני רוצה לראות את זה. אמרתי לו, הרב, בטח. הבאתי לו, שרגוע. באתי אליו הבית אחרי כמה זמן, ראיתי, הוא גמר את הספר. שם, אתה אומר, סימן אחרי סימן, סימן אחרי סימן. אמר לי, רב עובדיה, זה מטאור. אז הוא, הרב זילבר, הייתי עושה אצלו שבתות במשך כמעט 7 שנים. הייתי הולך לשם בליל שבת, תראו מה אוכלים אצל אשכנזים בליל שבת. זה קבוע. היום אולי יש אשכנזים שהתקלקלו כבר. אבל ברגיל זה ככה. קידוש, חלות, גמרו את הקידוש, חלות, אין סלטים, אפילו תחינה, אין כלום. חומוס, לא תחינה, מטבוחה, מדרובה, אין כלום. אתם יודעים מה יש? מביאים לך צלחת, לכל אחד צלחת, קציצת דג, גפילטה פיש, למעלה יש גזר, זה כיפה סרוגה למעלה, וזהו. מביאים חזרת. מה זה חזרת? זה קופסה כזו שיש בפנים... סלק ביחד עם חזרת. בסדר? שמים, אוכלים ביחד, זה מנה ראשונה. מנה שנייה, מביאים מרק צלול. יש כדי מרק, אתה יכול לשים, תאכל, זה מנה שנייה. מנה שלישית, מביאים לך עוף מחובס. זה אין תבלינים.
בשן, בתוך העוף, צבע לבן. הפך לבן טהור. אז יש לך עוף, וקציצת בשר לידו, תאכל. זה מנה שלישית. אין פיצוחים, אין ג'עלה, לא מעלה, אין כלום. אחרי זה באים, פותחים קופסת שימורים, יש בפנים, חצאי הפרסקים, שימורים או אננס, שמים לך בצלחת, שתבח שבוע לעד, בית מלון, 18 כוכבים. נגמר הסעודה. מתחילים לשיר, שירים של, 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 של אשכנזים, כל מקדש ויהי קרא לו, כל שבת שבת בכלל לא, הרב פותח את הספר שלו, שהוא כתב, קוראים הלכות שבת, בברכת המזון, צעות. רבותיי, רב זילבר עליו השלום, בחיים שלו לא אכל חוץ מזה כלום. כל שבת, אותו אוכל. ביום חול הוא אף פעם לא אכל שום אוכל, רק מה שנשאר משבת. יום אחד, אשתי הזמינה אותו. הפצירה בו, הרב תבוא, הרב תבוא. הוא בא. הזמין אותו לארוחה, מה הביאה לו? פיצה. אומר לה, מה זה? אומרת לו, פיצה. פיצה. מה זה פיצה? נסבירה לו, אומר לה, אני לא אוכל דבורים חדושים. הוא לא אוכל דברים חדשים, הוא לא הסכים לגעת בזה בכלל. יש לי בבית האוכל של שבס, אני אשב איתכם, אני אשתה קולה, ותהיו בריאים. רבותיי, זה ככה היה בבית של הרב. קניאבסקי, אותו דבר. כל הזמן, אותו אוכל, אותו קיגל, אותו צ'ונט, אותו... זהו, לא זז. מישהו בא ושאל אותו, הרב, מה מברכים על אבוקדו? מה זה אבוקדו? זה לא מופיע בחז"ל. אני לא יודע מה זה אבוקדו. הוא לא אכל אבוקדו, הוא לא אכל אבוקדו, הוא לא יודע מה זה אבוקדו. ואתה הבן אדם, כל כולו לא בעולם הזה בכלל. הוא יושב ועמל בתורה, הוא מתפלל לשם, על עם ישראל, הוא לא פה. הוא לא מבין במה אנשים מתעסקים, הוא לא... אם אחד בא אליו מישהו, אמר לו, הרב, אני אקח אותך, גביר גדול. כשלא למטה אוטו, לא יודע, אמרו שאוטו יקר מאוד, מעל מיליון. אבל אתה אוטו חדש, יצא עכשיו. אוטו שאין תקלות. איך שהרב נכנס, הרב יושב, הוא מנסה להניע. לא מניע, אתם איזה, הלב שלו דופק. בואו, אוטו חדש, הרב פה, אוטו לא מניע, מה זה? מה זה? זה? זה סוסיטה? מה זה? זה פרינץ ארבע? זה טריומפ? זה אוטו שלפני... בואו, אוטו חדש, זה לא נוגעים, אתה לא שומע את המנוע. אמר לו הרב, למה זה לא עובד? אמר לו, תגיד לי, אולי זה כסף לא קשר האוטו הזה? תקשיבו טוב, אם זה לא קשר זה לא ידלק שאני פה, שמעתם? אמר לו, הרב, זה כסף, מה לא קשר? יש פה הלוואות בריביס? יש פה הלוואות בריבית? ראו תייבש, נהיה לבן. אמר לו, האמת הרב, זה הבן שלי מאוד עשיר, ויש לו שוק אפור, והוא קנה לי את זה מהכסף הזה. אמר לו, אז השם יעזור לך, שיהיה לך כסף כשר, שלום. הוא יצא מהאוטו, האוטו הניע והוא נסע. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם, רבותיי? אין תזוזה! הוא אומר, אני לא פה! שיש כסף כזה, האוטו לא יניע שאני פה. אוטו לא עובד. הפלוס והמינוס התחברו, נהיה הקצר, הכל התבלגן. אתם מבינים על מה מדובר, רבותיי? מלאך אלוקים. אני אומר, רבותיי, בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכין אותו, לא בדרך אחרת. הרב רצה רק את הדרך הזאת. הוא לא היה מוכן בשום פנים ואופן לגעת בדבר שהוא לא נכון, שהוא לא טוב, שהוא לא ישר, שהוא לא קשר, שהוא לא... וואי, החומרות שלו, וואי, וואי, החומרות שלו, זה פחד, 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 רבותיי. אם היית בא אליו, יש לך שעון ביד? תוציא את השעון. הוא לא אמר שלגברים ללכת עם שעון, אמר, זה מעשה נשים, זה לא ילבש. כך זה שיטת החזוני, שמה שבזה מחלוקת, אבל אצלו, אף פעם לא שם שעון ביד שלו, אין דבר כזה שעון. השעון בבית שלו, מי שהיה, אין שעון חורף, שעון קיץ. גם בקיץ, השעון נשען שעון חורף. הוא אומר, מה זה, משקרים פה? אותו שעון. היית בא אליו ב-12, בצהריים בשעון חורף, אתה רואה 11. יש כאלה שהיו חכמולוגים. הרב, 12. אתה בטוח, אומר לו, עכשיו 11. זה שהזיזו זה שקר, זה השעה. אין שמה. שמה יודעים, רב חיים כותב באחד, אז אתה בא בקיץ, אתה בא ב-12, כי אחד זה 12. זה לא אחד. אין, זה לא אחד, זה שקר. עקרונות שלא זז מהם, לא ימינה, לא שמאלה, לא אחורה, לא קדימה, שהוא החליט ללמוד משהו, אז הוא לקח את זה על עצמו, אז הוא עשה את זה עד הסוף. ותראו מה זה בדרך שאדם רוצה ללך פעם ולכין אותו. תראו כמה זה מטורף. רבותיי, הבן אדם הזה גומר כל שנה את כל התורה,
כל ש"ס בלבלי כל שנה, כל ש"ס ירושלמי, כל השולחן ערוך, בקיצור, כל הספרים שהזכרנו, גומר אותם פעם בשנה. הלוואי שנעשה את זה ב-15-20, הלוואי, זה כל שנה. רבותיי, שנה מעוברת, נשאר לו חודש מיותר. אז מה הוא היה עושה בחודש המיותר? אמר, בחודש הזה אני אשב לכתוב. כי יש לי חודש מיותר, כי גמרתי כבר את כל הסט שלי, וההתחלה תהיה רק עוד חודש, אז הוא היה יושב לכתוב. השנה, רבותיי, הוא סיים את זה, היה שנה מעוברת, ובדיוק הוא סיים את זה, מתי? ביום שהוא, יום שלפני שהוא נפטר, הוא סיים את כל הסדר. הוא גמר את הסדר, ואז הוא הלך לבית עולמו, הוא גמר את כל התורה כולה. בדרך שאדם רוצה ללך, וכל בית ישראל יזכו את השרפה, אשר שרף השם. סגרו את כל המדינה. אנחנו, אתם יודעים, לבוא, להתחיל לבוא עכשיו להלוויה, זה היה פרויקט. מה, יש לך אוטובוסים ליד הבית. ואני ידעתי לבוא עם אוטובוס. אתה יודע מה זה לבוא עם אוטובוס. זה לבוא בבוקר ולחזור בלילה. הכל תקוע. זה אוטובוס חונה אחרי אוטובוס משירה על כל גאה אוטובוסים. אמרתי, הבן שלי, אני נוסע באוטובוסים גם מתהפך העולם. אנחנו נוסעים. ניסע, נגיע לנווה עוז, נכנס שם, נחתוך דרך גבעת שמואל ברגל, נחצי שעה ברגל, למה עדיף? נחזור. בסדר, נסענו. הגענו לשם, התחלנו ללכת ברגל. מה זה בורא עולם? מה זה תפילה? אתם לא מאמינים, אני גומר את זה. יש ככה את העלייה לגבעת שמואל, ואחרי זה יורדים למטה לכיוון הגשר של קוקה קולה. אני עוצר ואני מרגיש שאני, הרגליים שלי מרוסקות. אני אומר, ריבונו של עולם, אני לא יכול להמשיך עוד צעד. צעד, אני לא יכול להמשיך. אין בכביש כלב, אין, זה רק משטרות סגור. פאפ! הרב! מי זה? לא מכיר אותך. אבל אני מכיר אותך מאור יהודה. אז איך אתה נוסע בכביש? מה, יש לי אישור, בוא אני אקח אותך. לקח אותי עד שם. עד הגשר, עד איפה המשטרה שם אותי שם. בא איתי ביחד עד לזה, היה לידי, כאבו לרגליים, אמרתי, בוא שם קשה לי לעמוד, הלך עם לי כיסא. סיימנו את הלוויה, חזרנו, הוא לוקח אותי כבר משם עד לאוטו. הכל מסתדר, הכל נתפר, הכל... אבל אתה הולך לבני ברק, ואתה רואה רבותיי את, את האנשים. אז שחנינו בנווה עוז, פתאום אתם רואים, חרדי יוצא מפה, חרדים יוצאים משם, נהיה נחילים של דוסים. אלה מסתכלים בחלונות. מה הם עושים פה? נסגרה המדינה בגלל הדתיים. בואי נה סגרו את כביש זה, וכביש זה, וכביש זה, וכביש דן נהיה חסום. מי שהבין, הבין. קלט. בוא נה, גדול דור. גדול דור. תראו לי רבותיי מישהו אחד במדינה הזאת, שיהיה גדול ככל שיש, יביא להלוויה שלו 1,000 איש. חילוני? מה יש לעשות בהלוויה שלו? מה יעשה שם? מה יש לעשות שם? שמי הוא מעניין בכלל. תראו כוח של תורה, מה עושה, איך מרכז את האנשים, תראו את הלוויה שלו, תראו את הלוויה של הרב אלישיב, תראו את הלוויה של מרן הרב עובדיה, תראו את הלוויה של הרב ז'ח, תראו מה שנעשה, מיליון בני אדם, רבותיי, אצל הרב עובדיה היו מיליון בני אדם, בהתראה של שעתיים, פעם, כל המדינה בשנייה, לא נתפס, דתיים, חילונים, ערבים אפילו, לא היו בלוויה בחור, לא נתפס בכלל, חסידים, מה שאתה רוצה, כולם היו שם. כשזה מגיע לגדולי דור, לאנשים, רבותיי, זה חוצה גבולות, זה חוצה עדות, זה חוצה... אין כלום! בוא נה, יש פה תורה! יש פה ערכים! מה יש ללכת על בן אדם אחר, תגידו לי? אלה, אתם זוכרים את הליצנות שלהם? שאחרי זה הם הכינו, אחרי הרב עובדיה, הכינו הלוויה לאריאל שרון, הם הכינו מערך שם, למאות אלפים. הגיעו להם 1,000 איש. זבזו ים כסף. ים זה, 1,000 איש, זה היה גם לאלה מן כל ברחדה. איפה? כי כולם מבינים מה זה ערך של תורה. כי כולם מבינים מה זה ערך של תורה. אדם שיושב, אשרי מי שעמלו בתורה ועשו נחת רוח ליוצרו. אבל רבותיי, כמו שאמרתי, נפער חלל עצום. אבל אני חשבתי לעצמי שזה לא סתם. קודם כל, איך תדע מה היה צריך לבוא, איזה גזירה בר מינה, מי יודע? מי יודע? מפני רען, נסף הצדיק, מי יודע מה הוא מנע בעצמו? אולי אפילו ביקש את זה. מי יודע? מישהו בהלוויה שם סיפר לי, אחד התלמידים שתיפגש אותי שם, אומר לי, הרב, אתה שמעת? אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, ביקשו מהרב, עליו השלום, כבר חודש עוטבים אחריו לעשות את זה, עצרת גדולה רצו לעשות. הרב אמר לו, לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו, והרב נפטר. קלט שיש פה איזה...
עוד לא. אתם מבינים? זה... מי יודע מה היה צריך להיות? ומי יודע מה, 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 מה מחכה לנו בפתח, בעזרת השם רק דברים טובים, אבל אני אומר, כנראה שמן השמיים, מה שחזל אומרים, שאין לנו על מי לשאין על מישהו בשמיים, קדוש ברוך הוא גם את אלה שמתפללים, מי נשאר לנו? אבותיי, אתם יודעים כמה נפטרו לנו? מי שיספור בעשור האחרון, אתם יודעים כמה צדיקים הלכו לנו? זה לא נתפס בכלל. מרן הרב עובדיה, והרב שטיינמן, והרב קנייבסקי, והרב, איך קוראים לו, פוזנר, והיה גם את הרב הרב אוירבך, והיה את הרב זה בבני ברק, נו איך ברח לי השם שלו, הרב הרב גרנמן. רבותיי, מלא, כל הקברניטים, כל התותחים שיושבים ראשונה במלכות שאו הם על המנוחות עזבו אותנו להנחות. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? אין לוחשי לחישות בדור, כלשון הגמרא בתענית. אין לוחשי לחישות, מי שילחש, מי שיתפלל. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? תתפללו אתם. תפסיקו לסמוך על הצדיקים. אני עכשיו רוצה אתכם. אני עכשיו רוצה את התפילה שלך, שלך, שלכם. תצעקו. אל תסמכו על הצדיקים. תתחילו להבין שהכל תלוי בכם. אתם יודעים, יסוד גדול. יסוד גדול מאוד בגמרא במסכת עבודה זרה בסיפור של אליעזר בן דודיה, של אותו אחד שהיה הולך בשביל להגיע לנשים פרוצות לכל מקום שלא יהיה, שפעם אחת הלך ועבר שבע נערים, שבע ימים ושבע נערות כדי להגיע לאיזה אחת שהייתה נוטלת כיס של זהובים בשכרה. עד כדי כך עשה את כל המסלול עם כיס של זהובים שהגיע אליה. אז אחרי שהוא היה איתה היא אומרת לו, בוינה, אתה יודע כשם שההפכה הזו, הרוח, הולכת ולא חוזרת, גם אתה אין לך תקנה. אתה כזה יהודי רשע, שכזה דבר אתה עברת בשביל להגיע אליי, אין לך תקנה. הוא נבעל. הנה, אחד כזאת אומרת לך דבר כזה, הוא נבעל. הוא יצא החוצה, והתחיל לפקוט. והצעק, אמר, שמיים וארץ בקשו עלי רחמים. אמרו לו, עד שנבקש ברחמים על עצמך, נבקש על עצמנו, שמיים כאשר נמלחו, ערים וגבעות בקשו עלי רחמים. עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו, הערים ימותו, יבושו מהגבעות תמותנה. ימים ונערות בקשו עלי רחמים. בקיצור, ממי הוא לא ביקש? וכשם הכתוב שזה לא ביקש באמת מירים ומגבעות, זה מהשרים הממונים למעלה שזה המלאכים. בסופו של דבר, רבותיי, הוא אמר ככה, אין הדבר תלוי אלא בי. הניח ראשו בין ברכיו וגעה בבכייה. אתם מכירים את המושג מת מצחוק? מכיר את המושג מת מבכי? הוא באמת מת? לא. רוצים להגדיר שבן אדם בכה הרבה, מת מבכי, מת מצחוק. אבל לא, באמת מת. רבותיי, אליעזר בן דודיה מת מבכי ממש. ומרוב שהוא בכה יצא נשמתו. מרוב בכי, רבותיי, תראו לעצמכם, יצא נשמתו. יצא בת קול ואמרה, רבי אליעזר בן דודיה מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. בכה רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. בחר רבי ואמר לו, דיין לבעלי תשובה שמקבלים אותם עוד שקוראים להם רבי. רבי אליעזר בן דודיה, איזה רבי? זה כל רבי היה לפני דקה. איזה רבי? אבל, רבותיי, מה המסר? אין הדבר תלוי אלא בי. עד שאדם לא יבין שהכל תלוי פה. הלו, אתה. אם אין אני לי, מי לי? אם אתה לא תעשה, אף אחד לא יעשה. אם אתה לא יתפלל, לא יהיה מה שיתפלל. אם אתה לא תלמד תורה, לא יהיה מי שילמד תורה. רבותיי, אם אדם מחזיק את העולם ככה, אוהו, הרב קנייבסקי כל הזמן הרגיש שאני לא אלמד תורה, אין תורה בעולם. אם אני לא אתפלל, אין מי שיתפלל. הגמרא אומרת, כדרה דשותפה, לחמימה ולקרירה. אתם יודעים מה פירוש? אם שני שותפים קרים בבית, אף פעם אלא, הם לא מים חמים ולא מים קרים. למה? זה אומר, הוא ישים מים קרים. זה אומר, הוא ישים מים קרים. מי שם? השכנים. אין מים קרים. מים חמים, הוא לא שם, הוא לא שם. אין מים חמים. כל אחד סמך על השני. כשאתה יודע שאם אתה לא תעשה, אף אחד לא יעשה, האמן לי, זה יקרה. רבותיי, אנחנו צריכים להרגיש, כל אחד, בפרט עכשיו, אחרי שנופער חלל כל כך גדול, חייבים למלא את החלל הזה. איך ממלאים אותו? ודאי שצדיקים גדולים במידתם יותר מחייהם, ועומד בתפילה מלמעלה. אבל רבותיי, פה אצלנו למטה חסר תורה. פה אצלנו למטה חסר תפילות. פה אצלנו למטה חסר מעשים גדולים. חסד כל כך גדול שאני עושה עם כולם.
כמה צריכים להתפלל? כמה צריכים להתאמץ יותר בתפילה, יותר להגיד את התפילה יותר שלמה? הוא לא היה מוותר על תפילה שלמה. מי שראה איך הוא היה מתפלל בבוקר, ראיתם? יש סרטון. אשתו עליה השלום שהייתה חיה, אז הרב גניבסקי עומד בבית, יש סרטון. הוא עומד ומברך כל ברכות השחר, יונה אחריו אמן. על כל ברכות השחר עד הסוף. אחרי זה היא מברכת ועונה אחריה אמן. כל בוקר, כל בוקר. זה הסדר. הוא מברך, יונה אמן, היא מברכת ועונה אמן. הכל כל כך מסודר, הכל כל כך... הכל לפי דקות, לפי שניות, הכל... אין תזוזה. איי, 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 ממש כמו חייל בצבא של המלך. אתם יודעים, חפץ חיים פעם דיבר לבני תורה. אמר להם, תדעו לכם, כאן כל אחד צריך לשאוף לא פחות מלהיות גדול דור. זה השאיפה שלך צריך להיות. לא פחות מלהיות גדול דור. הוא אמר שפעם, איך קראו לו? נפוליאון. נפוליאון. הוא היה אומר ככה. הוא לא היה יושן כמעט. שאלו אותו, למה אתה לא יושן? בנה, למה אתה לא יושן? אמר להם, כי כשאני ער אני נפוליאון. כשאני יושן לא נפוליאון. צריך לי יותר. לנצל את החיים. נפוליאון. אמר להם, החפץ חיים, דו לכם, נפוליאון נכנס לצבא שלו. והוא אמר ככה לחיילים. תדעו לכם. מי שפה שואף להיות גנרל שיעוף מפה. אני רוצה שכל אחד פה ישאף מהחיילים שיש לו לפחות השאיפה להיות נפוליאון. זו השאיפה של חייל צריכה להיות. אמר להם, החפץ חיים, דו לכם, כל בחור ישיבה כאן צריך לשאוף לפחות להיות גדול הדור. זו השאיפה שלך. להסתכל למעלה. להסתכל למעלה, רבותיי. צילך בעקבי העצון וריד גדלתך על משכנות הרועים. לראות מי זה הרועים האמיתיים שרועים את עם ישראל. שאכפת להם מכאבו של כל יהודי, שיכולים לשבת על הרצפה ולבכות על אישה בהיריון שהיא קשה לה והיא מקשה בלידתה. אישה אחת מספרת, היא אומרת, 6 שנים לא היה לה ילדים. אמרו לה, תלכי לירושלים. תלכי מירושלים, תסיעי לבני ברק לרב חיים. הגיע לרב חיים, אמר לה, בעזרת השם השנה יהיה לך בן. היא הייתה בהיריון, היא באה להגיד לרב תודה שהיא בהיריון. אבל הוא יושב בחדר, הוא בפנים, הוא לא מדבר עם נשים, לא רואה נשים בכלל. הוא אומר להם, יש איזו אישה שבאה עכשיו, היא בהיריון, תטטו את הרצפה שלא יהיה ציפורניים, שלא תדרוך על ציפורניים. אני יודע שיש שם אישה, היא בהיריון, וזאת האישה. העיניים שלו לא, העיניים שלו למעלה. הוא רואה, הוא יודע. זה מה שמעתי בחור אחד מספר, הוא אומר, הוא עשה איזה משהו באינטרנט, אז הוא שם שם איזה תמונה. וזו תמונה שהיה אסור לו לקחת, כי יש איזה זכויות יוצרים, ותבעו אותו 80,000 שקל. ילד בן 18, 80,000 שקל. 80 אגורות אין לו לשלם. 80,000. לא ידע מה לעשות, עורכי דין, סיפורים, עניינים. מה הוא עושה? דבר איתם, אומרים, אנחנו מבטרים לך על שקל. יכולים להוריד לך, הסכימו להוריד לו, לא יודע, איזה 5,000. אמרו לו, מה 5? מאיפה נביא לכם 75? לא מעניין. אבא שלו אומר, הולך לרב קניאבסקי. מה הרב קניאבסקי, מה הוא עובד בביטוח לאומי? מה הוא יעשה? אמר לו, אדוני, לך. הוא הלך לרב קניאבסקי, אומר לו, מה קרה? אז הוא מספר לו. הרב אומר לו, טוב, תיסע לשם, ותדבר איתם וברכה ובועה. אולי הוא אומר ברכה בהצלחה, כי זה לוקח הרבה זמן, הוא רצה לחצוך זמן, אז הוא אומר בועה. בועה? ראשי תיבות, ברכה בהצלחה. זה מה שעושה לכולם. בועה. נכנס? בועה. אנשים מסתכלים. כשזה באתי עד פה, בועה. אתה לא יודע מה הבועות האלה עושים שם למעלה. איזה בועות. אנשים חושבים שזה בדיחה. הלו! טוב. הוא אומר, נסעתי... עכשיו אני לא יודע מה לעשות, מה אני אסע, הם מדברים איתי בטלפון, מה ההבדל? אומר, נסעתי לשם, הגעתי, יוצאתי לי, זאתי שטבעה אותי, האישה הזאת שהיא בעלת העסק, כן, הבאת כסף? אומר, איזה כסף הבאתי, אני בשמונה, אין לי כסף, תגיד, נו, מה אני צריך לך, אני נראה, אני אראה לך חצו של 80,000 שקל, אין לי מה להביא לך. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אמרתי, תקשיבי טוב, אומר לה, הייתי עכשיו אצל רב גדול בבני ברק, והוא אמר לי לבוא לדבר איתך. אמרתי לו, איזה רב? אמר לו, הרב חיים קניאבסקי.
חכה שנייה. נכנסה בפנים, חזרה, הביאה לו פתק ביד, הוא פותח את הפתק, אני מבטחת על כל התביעה. שמעת ששלח לי מתה. מה הולך כאן? תגיד לי, זה מטורף. הרב התופס את האנשים, הגרון. כל מה שהוא אמר היה. דברים שלא היו נראים הגיונים שיקרו, היו קורים. אנשים שהיו חולים, היו באים אליו ואומרים חולים, צילומים יצאו ככה. הרב אומר, אין כלום. אתמול, בן אדם, כלי ראשון עולה, אתמול עשו תוכנית ברדיו שיעלו מאזינים. היה להם מיליון לעלות, אבל בזמן לא נכנס. אז כל אחד מספר סיפור. אחד אומר, נולד לחבר שלי, בן אחרי שנים, עד שנולד לו בן, הילד עיוור. בר מינן, מה עושים? אומרים לו, אדוני, זה עיוור מלידה, אין רפואה, אין מה לעשות. הלך, הילד, אין, עיוור. תגיד, תודה שיש לך בן. אז הוא כמעט השלים מצב. חבר שלו אומר, תגיד לי, מה אתה בבלת המוח? מה זה עיוור? בוא נלך לרב קניבסקי. מה הרב קניבסקי? מה הוא יעשה לו? מה, הוא יעשה לו עיניים? יעשה לו עיניים חדשות? תגיד, אתה משוגע? אתה יודע במה מדובר? בוא. תח שכנועים, נסו. הוא היה קרוב לרב קניבסקי, הוא נכנס, הוא אומר לו, שלום הרב. או, כן. אומר לו, הרב, יש לי פה חבר, נולד לו בן. נו, מזל טוב. אבל הרופאים אומרים שהוא עיוור. עיוור? למה עיוור? תביא אותו רגע. מביא אותו. הוא אומר לו, תן לי רגע. הוא מחזיק אותו, מסתכל לו בתוך העיניים. 5 דקות. העיניים של הרב בתוך העיניים של ילד. מה הם מבלבלים את המוח? הוא רואה טוב מאוד. קח אותו הביתה. רבותיי, הבן אדם רואה. הבן אדם רואה. שמעתם? עיוור? הרב מסתכל בתוך העיניים 5 דקות. כאילו הוא עושה לו ככה, כאילו שכביכול הוא בודק. אני רואה שהוא מסתכל עליי יפה מאוד. הוא רואה טוב מאוד, תקח אותו הביתה. תעזוב את הרופאים, הם משיגנרים. אתם מבינים על מה מדובר פה? אבל זה מטורף. הבן אדם הזה נמצא פה, כל המפתחות של הישועות נמצא את עצמו ביד. מה? מה איבדנו? איזה רואה, איזה מנהיג, איזה כוח, איזה... ואדם שלא שם פס על כל העולם, לא אכפת לו מאף אחד, הוא אומר את מה שצריך להגיד, מה שאמור להגיד, מה שההלכה אומרת, לא אכפת לו מאף אחד, הוא לא צריך את הכסף של אף אחד, זה לא כלום, לא מעניין אותו, כלום, הוא לא מושפע מכלום, אין לו... רבותיי, אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם, גיבורים נעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות. אני לא אשכח, אני גרתי בבני ברק הרי, בזמן מלחמת המפרץ. אני נולדתי בבני ברק, גדלתי שם. אני אחר כך אחרי החתונה, גם הייתי שם איזה אחת שעברתי לפתח תקווה. אני לא אשכח, הייתי גר ברחוב סמטת רבן, כמו שסיפרתי לכם, יד הרב זילבר. והיו אז טילים על מדינת ישראל. והרב קניבסקי אמר, אל תדאגו, בבני ברק לא ירד שום טיל. אין טילים בבני ברק. בני ברק זה עיר מוגנת, יש פה תורה. לא יהיה פה. מה זה, הבטחה של החזוניש וגם אני מבטיח. בוטי בבני ברק, מי שהיה הלך, לא היה מאמין. אני ראיתי בעיירות אחרות כמו פה ביהוד, אנשים הולכים ממש לך ככה, לכתך בדרך, פשוח בך, קומך. בני ברק, רבותיי, יש אנשים, רובם כמעט לא פתחו אפילו את המסכות, לא הורידו אותם מלמעלה. יריות, פצצות, זה. הבחיים אמר שלא יהיה פה. זהו. הרב אמר, נגמר, אנשים לא מפחדים, יושבים, לומדים בבית מדרש, לא זז, לא מעניין כלום. כל הארץ שורת כולם ככה, ובבני ברק, כל רגיל, הולכים רגיל, פנים רגיל, לא מפחדים מכלום. יום אחד, בליל, אני לא אשכח את, הליל, את השבת הזאת, הייתי אצל ההורים שלי בדיוק. אני הרגשתי שהקיר נופל על אבא שלי ועליי. זה, ההורים שלי גרים ברחוב רבי יהודה הנשיא, רבי יהודה הנשיא 48, אם אתה יורד למטה, אז אתה עולה קצת, יש ירידה ואחרי זה עלייה, ואם אתה פונה 200 מטר, אתה פונה ימין, אז רחוב הגלגל. זה לא היה רחוב הגלגל הזה, לא הגלגל, שכחתי. לא משנה, רחוב ממש 200 מטר מההורים שלי. שם נפל טיל על בניין, על בית שתי קומות. הרגשתי כאילו נופל עלינו הקיר. רב חיים היה יושן. אשתו באה אליו ואומרת לו, הרב, אומרים שהיה טיל בבני ברק עכשיו. הרב הבית. מאיפה יודע איפה הטיל נפל? שמעו רעש בבני ברק. אבל הרב זה לא בבני ברק, זה בגבול בני ברק רמת גן. בבני ברק לא יהיה. הוא קלה בול, זה גבול בני ברק רמת גן, זה בדיוק איפה שהבית שלי, שאבא שלי יותר למטה, מתחיל רחוב הרואה, שם מתחיל רמת גן. אמר, זה לא בני ברק, אתה יודע מה יש לך, זה גבול בני ברק, פה לא יהיה,
אל תפריעו לי לישון, אני צריך לנוח כדי ללמוד. זה דברים, רמותיי, שאתה רואה בן אדם נמצא שם למעלה, הוא מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. איך זוכים לכל זה? תורה, פנאטים! כן, רבותיי, פנאטי. הוא היה פנאטי. רב שמעון בר יוחאי היה פנאטי. רבי אברהם היה פנאטי. מה זה פנאטי? פנאטי זה אחד שהולך עם האמת עד הסוף. אין משחקים. כן, לא, יש אמונה, יש דרך, יש התבטלות מוחלטת לתורה, התבטלות לגדולי הדור, להתראות, אתה על הסוס. יש לך דעה עצמית? אח שלי. ביי ביי לך, אני לא יודע מתי זה יקרה לך, אבל זה זמן, עניין של זמן עד שאתה תעוף מהמסילה. התבטלות, נקודה. כשאדם מתבטל לתורה, מתבטל להלכה, מתבטל לגדולי הדור, מתבטל למי שאמר והיה עולם, רבותיי, זה אחד שיזכה. אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, אוי ואבוי רבותיי. אוי ואבוי לאותו אחד. אם חלילה יתחיל להכניס את הראש שלו, ולהתחיל לתת את הסברות שלו, ואת ההבנות שלו, ונראה לי, ולא מקובל עליי, ולא... הלו, ביי ביי לך. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, בכל בית ישראל יבקו את השריפה שהוא שרף השם. יש לנו על מה לבכות. יש צריכים הרבה להתפלל. התקשר אליי לפני... מתי זה היה? יום ראשון בלילה, כן. ביום של הלוויה, היה לי בלילה חתונה של חבר. נסעתי, לחופה וחזרתי, ואני מתקשר אליי אחד מהעוזרים של הרב בצרי. שלום, אתה הרב רפאל עזר, כן, שמענו לך שאתה מסוגר רבים גדול וזה. הרב ביקש להתקשר אליך שאתה, שאם אתם יכולים, הרב ביקש לארגן בכל הארץ סליחות, אתם יכולים לעשות סליחות אצלכם בישיבה, בצהריים, בערב, מתי שתחליטו? ביום חמישי. אמרתי לו, טוב, עזרת שביום חמישי ב-12:30, נעשה סליחות. צריכים הרבה ישועות. מצב לא פשוט, שתדעו. מצב לא פשוט. הגנה גדולה שלנו נפלה. אותה הגנה גדולה שהייתה נפלה. צריכים להתאמץ בתפילה, צריכים להתאמץ ולבטל את הגזרות. פחד. אני חס ושלום, אני שונא להבחיד, אני שונא לדבר על מה יהיה, אני אומר שיהיה רק טוב. אבל כדי שיהיה טוב, בואו נעשה שיהיה טוב. בואו נציל את עם ישראל. רבותיי, אתם יודעים, היום שמעתי, הזדעזעתי, אומרים לי, הרב, בא בדואי מח שמו, בא ודרס בתוך תחנת דלק, ודקר אנשים, והרג אותה. בא שוטר, מה הוא מוצא שם? את אשתו מתה. איזה טרגדיות! איזה דברים מטורפים! מה הולך כאן? מה? נמשיך לישון? חבר'ה, כל יהודי אחד זה עולם מלא. איך אפשר לשבת ולהגיד, נו, מה, יורד עלינו גשם? זה פצצות! רבותיי, אי אפשר לשבת בחיבוק ידיים. אי אפשר, מכל הבחינות, כל המצב בארץ הוא קטסטרופלי. מה שקורה עם סוריה, ומה שקורה עם כל האיראנים שם, ומה שקורה פה עכשיו בארץ כל יום דקירה בירושלים. בואו עיניים, מה שמה, תסתכלו מה שהולך כאן. חבר'ה, זה לא בדיחה. חברים, אחים שלי, בואו נתעורר, אחיות, כולם. כל אחד, קבל על עצמך קצת חיזוק. תפסיקו לעמוד במקום. קח משהו, איזה אקסטרה, חיזוק. כבוד הרב שנפטר, כבוד המצב, לא יודע לכבוד מה, כבוד השם. קח כבוד עצמך, לנשמה שלך. בואו נתחיל להרים את העוגן, חלס, להיות תקועים במקום, כל הזמן אותו דבר, קצת יותר תורה, קצת יותר יראת שמיים, קצת יותר כוונה בתפילה, קצת יותר כוונה בברכות, קו יוצא... מה, נמשיך כל הזמן להיות על אותו ריטואל, לא נמאס כבר, בואו נרים עוגן, נתחיל לנסוק. אותה הכל יכול בשנייה אחת, השם מוחק. לו עמי שומע לי, לו, הלוואי, ישראל בדרכה יהלכו, כמעט אויביהם מכניע, ועל צעריהם אשיב ידי. מה זה כמעט אויבי מכניע? כמעט. כמעט. תראה, אולי אני אצליח. כמעט? אומר רבנו יונת, מה זה כמעט? במעט. כמעט? במעט. בשנייה אחת אני מחסל את כל האויבים. שנייה! תן לי שנייה, אין אף אחד. שנייה! רק תשמעו בקולי. תקשיבו מה אני אומר לכם. תרימו עוגן! תפסיקו להתקע במקום! תתחילו לעשות פעולות! תחזקו אחרים! תביאו חברים לשיעורי תורה! גברת, תביא חברות לשיעורי תורה! תנו לאנשים להכיר את מי שאמר והיה עולם. כמה הרב עליו השלום היה אוהב את העניין הזה. שקרבים אנשים לאביהם שבשמיים. כמה היה אוהב את זה. אתה הולך אצלו, כמה היה מכבד, כמה היה... כמה היה מברך. הלכתי אצלו, יש סרטון, ואולי ראיתם אותו. הייתי אצלו אז, לפני שנה וחצי, אמרתי לו, הרב, באתי לשאול שאלה. הנכד שלו צועק לו, הרב! זה מזכה רבים גדול, יש לו הרבה שיעורים.
והוא רוצה לשאול, מה בקורונה עכשיו יש מצב שאנשים פחדים לבוא לשיעורים? מה הסבא אומר? לעשות שיעורים או לא? לעשות. מה הסבא אומר? יש לאנשים מה לפחד או לא? אין מה לפחד. זה רק בשיעור בשבת? רק בשיעור ביום חמישי או כל השיעורים? כל השיעורים. מה הבא מברך? מי שיבוא לו ינזק. אני לא ראיתי אחד שהגיע לשיעורים ונדבק בשיעור. אחד. נדבק בשיעור, לא ראיתי. לא ראיתי. אף אחד. לא היה. שום כלום. רבותיי. מה אני אגיד לכם? כל אחד מאיתנו צריך להתעורר. אני רק רוצה להודיע לכם לפני שאני מסיים. יום חמישי בעזרת השם ב-12:30 אנחנו עושים סליחות בישיבה אצלנו. כל אחד מהציבור כדאי שיקח את עצמו. זה לא ככה, בזמן 45 דקות ואחרי זה מנחה. מי שרוצה שיער מנחה, מי שרוצה לשיער. אבל בואו נגיד סליחות. בואו. בואו רבותיי, באמת נעשה פעולות. גם אם מישהו לא יכול להגיע, במקרה, בדיוק ולא. אפשר להגן בעוד מקומות, לעשות עוד מניין ועוד מניין. אבל רבותיי, בואו, בואו, לא העיקר הסליחות. העיקר התעוררות שיוצאת מהסליחות, שבאמת אנחנו נחליט להיות אחרים. הקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו. סלחנו משך צדקנו, זכות הצדיק הגדול הזה. מורנו ורבנו רבן של כל ישראל, בשמריה יוסף חיים, בן רבי יעקב ישראל קניאבסקי, שהוא ענק ואביו הענק, סטייפלר עליו השלום, חזון איש, כל גדולי הדורות ומאורי הדורות שהיו מאז ועד עולם שיעמדו בתפילה למעלה בשמיים, עלינו ועל כלל ישראל שבורא עולם יאמר די לצרותינו. שלחנו משיח ברחמים, בלי מלחמות, בלי צרות. אני אמרתי לקדוש ברוך הוא, בראש שלום אני אגיד לך משהו, אני הקטן, עומד ואומר, עם ישראל כבר שתה את קובעת כוס התערלה, יותר, לקטה בכפליים, כך כתוב בפורש, לקטה בכפליים, לקינו כפליים, מה אתה רוצה עוד? אנחנו שילמנו כבר שילמנו, יש לנו קבלה, שילמנו צרות, איסורים, שמדות, מסעי צלב, שואה, דיבח שמם, פיגועים אינסופיים, די, די עם תאונות דרכים, מחלות, ירחם השם, די, זהו, שילמנו, עכשיו תורך, עכשיו תורך להקות בגויים, שהם ישתו את קובעת כוס התרעלה, שהקדוש ברוך הוא יפיל את כל הרשעים האלה שמחפשים את להקות בעם ישראל, שאנחנו נראה עין בעין בשוב השם ציון בנחת, ברחמים, בשובה ונחת ובשעון. יהי רצון שנזכה באמת לגאולה שלמה, למהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמצו. רבותיי, מי זוכר פתיחת ההיכל היום? לפני שאני אומר, עושה את מה שאני עושה, אני מבקש קודם כל להגיד תודה גדולה לכל מי שעזר במחות, מחצית השקל לישיבה, ששם ייתן לכם שפע טובה וברכה עד בלי די. וכל מי שעזר למשפחות לפורים, ידע לעצמו שהוא עשה מעשה נעלה. רבותיי, האנשים האלה שמחים, אנשים שמחים ויכולו לשמח בפורים, היה להם מאור פנים, קיבלו כסף, אנשים קשי יום, ברוך השם, אשרי מי שזכה לתרום באמת, השם ייתן לכם תמיד שתהיו מהנותנים, ואף פעם לא תצטרכו לקבל מאף אחד, לא מתנות בשר ודם ולא הלוואתם, בעזרת השם יתברך.